מגלים את טרקטורון, אתה רואה שם טרקטורון? שם. נסע לשם, נו. ברוך הוא, יש פה רעולי פנים. צלם אותו, צלם אותו. צלם אותו, צלם אותו. אפשר לראות, אורי, שיש פה רכב שבא לכיווננו. כן, בא אלינו, אה? הכל בסדר, הכל בסדר. בא אלינו או לא? אין לו, אין לו אינטרס להגיע לפה. הוא לא יבוא לפה. שמע, זה אוטוטו מוכן לקטיף. זה מטורף. עוד כמה השקיות, עוד קצת זה. קבלו עוד נפח. איזה ריח חזק, יש פה ריח חזק של קנאביס. בוא נלך לפני שנתמסטל מזה. מה שראינו זה היה דוגמית קטנה למה שמתרחש בכל השטחי אש הענקיים האל של צה"ל. עולם שלם של חממות סמים, חפורות היטב, כל השוחות שם. מה מונע עכשיו ממשטרה לבוא לפה ולעשות את מה שאנחנו עשינו? הבעיה שיש המון כאלה, יש למעלה מ-2,000 איתורים שאנחנו יודעים עליהם, של חממות כאלה. אנחנו ראינו רק דוגמית ממש קטנה, אבל אין מספיק כוח אדם ולפעמים גם אין מספיק יוזמה. יש המון סרטונים, כמעט כל יום ירי בכבישים עם מכוניות, ונסיעה בפראות, הכל מתועד היום. אתה רואה את זה, ואתה אומר, איך הם מעיזים לעשות דברים כאלה? לא, אין פחד. אנחנו לא בדרום לבנון ולא בשטחי A. אין שום סיבה שמישהו יחשוש לנסוע פה. אם אנחנו נפחד, אף אחד לא יהיה כאן. אנחנו עושים את מה שצריך. שומר חדש לא תפקידו לטפל בבעיות סמים. בעצם החקלאים קראו לנו, אמרו לנו, תקשיבו, הבעיה היא לא שגונבים לי את הרשת או את הראש השקיה, הבעיה היא שהרשת וראש השקיה שגונבים לי משמש לגידול סמי. אתם רואים פה את הצנרת, אני אומר לכם הכל, המכל השקיה, הדישון הזה נגנב מחקלאים, כל הצינורות האלה נגנבו מחקלאים, תעשייה של סמים שקורית ממש מתחת לאף של כולנו. כל דבר שזז, כל דבר שאפשר לגנוב אותו, גונבים אותו. לפעמים גם דברים שמחוברים לקרקע הם תולשים. עכשיו בסוף, קילו של קנאביס, עשה מזון, נמכר באזור 40,000 שקלים. ההוצאה היחידה שהעבריינים שמגדלים את זה פה מוציאים, זה שהם קונים באופן לא חוקי את הזרעים בחוץ לארץ, כל השאר הם גונבים, תבין. גונבים את המים, את החומרי דישון, את הרשתות. היה תקופה מאוד ארוכה, שידעו שזה קיים, לא הבינו את ההיקפים. תחנת ייבוש, עסקים כבר מוכנים. עוד חממה, עם אלפי שתילים. עד שהחקלאים קראו לנו ואמרו לנו יש את הדבר הזה, אנחנו קראנו לרשויות, עכשיו אנחנו בדיוק בעיצומה של פעילות. מטורף המקום הזה. אין סיכוי לראות את זה. מי שמסתובב פה כמה מאות מטרים עם הרכב שלו, אין סיכוי שהוא יראה את זה. אפשר לראות שהם מתעצפתים עלינו שם. אתה רואה את הרכב שם? הוא לא תמים. כן, הוא מסתכל עלינו. הרכב שם מסתכל עלינו. אתה לפעמים מרגיש שאתה נמצא, אתה חי בתוך פרק של נרקוס. אתה מוצא רכבים ללא מספרים, שיושבים בהם אנשים חמושים ורעולי פנים, שמגדלים סמים, סוחרים בסמים, מבריחים סמים. הנה, מגיע עוד רכב. כן. יש פה הרבה תנועה כי ראו אותנו פה. הוא שם לב שאנחנו רוצים אחריו, הוא שם גז. זה בדיוק מה שמדהים בנגב. אתה מסתובב, וזה אזור מקסים ומדהים, ויש פה טבע. אבל ברגע שאתה מקלף שניית השכבה הזאת של הפסטורליה ושהכל נראה מקסים, יש פה עולם אחר עם חוקים אחרים, עם בעלי בית אחרים, עם תנועות כספים שאף אחד לא יודע, עם תנועות של סמים, עם ארגוני פשיעה, עם פרוטקשן, וכל תופעה כמעט רעה שאתם רוצים להבין שהיא קשורה לפשע שקורה במדינה, היא מתרחשת בסוף באזורים האלה. שלנו כרגע זה לתפוס גניבות חקלאיות. אני רחפן באוויר, נתמקם בכמה נקודות שולטות וננסה לסגור על אותם אנשים שבאים לגנוב את זה ולוקחים את זה לחממות סמים שלהם. יש פה דבר שדקטורון, מערב לחממות. אין, אני שומע אותו שוב. שומע אותו עוד פעם. לא מצליח להבין מאיפה. הנה, הנה, הנה.
תגיד לנום שהוא עצר. הוא עצר. הוא עצר, איך שראיתי אותו, והוא פורק עכשיו מהטרקטורון. הוא צמוד לחממה, יש שם ביטן כזה, הוא צמוד אליו. עשה ישר. הוא עשר עד הסוף, הוא מתחיל בזה, בטיסה. אני רואה אותו, אני רואה אותו. הוא מתחיל לטוס, נועם. מתחיל לטוס. רוץ עליו. הנה, אופ, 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 סגל איזה יופי. אופ, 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 הוא פנה שמאלה. פנה שמאלה. פנה שמאלה, נועם. קדימה, קדימה, אליו. אתה קרוב אליו, אתה קרוב אליו, והוא ממשיך ישר. ממשיך ישר. ממשיך ישר, לוקח ימינה. לקח ימינה בחמות הבאות. לקח ימינה, לקח שמאלה עכשיו. לקח שמאלה, שמאלה. הוא פורק, הוא פורק, הוא פורק, הוא פרק מהטרקטורון, עצור לו לטרקטורון. תמשיך ישר. עצור לטרקטורון. תמשיך ישר. עצור לטרקטורון, עצור, עצור. תמשיך ישר, הוא פורק שמאלה. עזוב, עזוב. כן, הוא פורק רגלי. תקפיץ את הרב שד של פנאים, אנחנו בדרך אליך.